שניים מדברים קודם. טוב, תראו, אני הגעתי אתמול בבוקר לכאן, מוקדם. מאתמול... רגע, תציג את עצמך לפרוטוקול. אני אלי לנקרי, אני ראש עיריית אילת. פרוטוקול... לא, שלא תטעו, מאתמול בבוקר נחת, כל הלילה היה פה, כדי להישאר עד היום בלילה, על מנת שלא יגזלו את העיר אילת, שאילת היא פריפריה לכל דבר. מספיק הנזק שעשיתם עם אילת עם שדה התעופה. נאור, תגיד מה אתה, כל מי שמדבר יש לך מה להגיד? חברים, תנו לי. כי זה כל הקונספט שלכם, תקשיב על אילת, אם לוקחים מאילת, אז מה נאמר? הוא הקשיב לכם, הוא ישב פה, וזה נושא שבוער לו וכואב לו, והוא הקשיב פה לכולם. אז עכשיו זה זכות דיבור שלו, אתם תקשיבו לו. וואי, זה ממש מרגש שאתה אומר את זה. אני יומיים, קארין. הלוואי והיית מתחשב. אני יומיים תמימים נמצא כאן. אני כחבר כנסת, כן, עשיתי בשביל אילת יותר מאשר את עשית כחברת כנסת וכשרה. תנו עכשיו, אתה מבטיח להם. ולכן זה מפתיע, אתה עומד בראש הישיבה. זה שעשית, זה לא אומר שעשית טוב. ולכן אתה יכול לשאול את ראש העיר. ולכן זה מפתיע שאתה מוביל את ההרס של העיר אילת עכשיו. למה הוא כועס? בבקשה, ראש העיר. אני נמצא כאן יומיים תמימים. אתמול, אגב, בקושי ישנתי בלילה. היה לי 3 שעות לישון, וגם אותם... זה גם היה בעיניים פקוחות, מה שנקרא. לא הייתי עושה את זה אלמלא הייתי יודע שהחוק הזה הולך לרסק את העיר אילת. הולך לרסק את העיר אילת, לא פחות ולא יותר. מישהו יכול לחשוב שעיר שיש לה, אני מצטער לומר את זה, כן? יש לה עוד 220 מיליון שקל התחייבויות, שזה 35% מתקציבה, אחרי שבהתנהלות כלכלית מופתית אני הוצאתי את העירייה הזאת מהבוץ.